זה היה בניקיונות של פסח לפני כמה שנים, בין רצפות, ארונות, ניגוב חלונות בעיתונים. אמרתי לנטע, יש משהו שאני צריך לספר לך, אני לא בטוח שעכשיו זה מתאים, זה משהו שעוד לא עשיתי בשנות הנישואים. התחלתי לדבר, אבל הסתבכתי להסביר, אז נטע אמרה, נו תגיד כבר. אז עניתי, כתבתי לך שיר. האם את זוכרת? האם את זוכרת?